היי, סרטון הבא הוא על מדע מסדר ראשון. הפעם אנחנו נראה תבנית של גורם אינטגרציה. בוא נראה את התרגיל שלנו. התרגיל הוא לפתור את המשוואה y tag שווה 1 חלקי סינוס y ועוד x. אוקיי, בוא נזכור y tag זה dy ל-dx. אם אנחנו נכפיל פה באלכסון, אין שום בעיה לעשות את זה, נקבל את הדבר הזה. אם נעביר את ה-dx לאגף שמאל, קיבלנו את הדבר הזה. והנה יש לנו פה pdx ועוד qdy, שזה משהו שיכול להתאים למשוואות מדויקות, ואם לא, אז לגורם אינטגרציה, כמו שאנחנו טוענים שיש בתרגיל הזה, אז שווה לנו לנסות. בשביל שהיא תהיה מדויקת, אנחנו נצטרך ש-p לפי y יהיה שווה ל-q לפי x. אוקיי, בואו נבדוק את העניין הזה. p לפי y, שאני גוזר את הדבר הזה לפי y זה 0, q לפי x, שאני גוזר את הדבר הזה לפי x זה 1. טוב, הם לא שווים. אז היא לא משוואה מדויקת. אבל, אם אנחנו נעשה את החיסור py פחות qx, אז נקבל מינוס 1, ואז אנחנו נצטרך לשאול את עצמנו במה לחלק את זה, ב-p או ב-q. כן? אם אנחנו מחלקים ב-p, אז אנחנו צריכים שזה יהיה פונקציה רק של y, אם אנחנו מחלקים ב-q, אנחנו צריכים שזה יהיה פונקציה רק של x, יש גם גורמי אינטגרציה אחרים יותר מסובכים, אבל אלה העיקריים. אז ברור שאצלנו, אם אנחנו רוצים לדבר על אחד מהם, אז אנחנו כמובן נצטרך לחלק ב-p, ואז צריך להיות פונקציה רק של y. טוב, זה יהיה לנו מינוס 1 חלקי מינוס 1, שזה 1, זה פונקציה רק של y, זה קבוע. בסדר, זה עוד לא הגורם אינטגרציה, הדבר הזה, אבל אם py מינוס qx חלקי p שווה לפונקציה רק של y, אז הגורם אינטגרציה זה e בחזקת מינוס האינטגרל של gy לפי y. אז במקרה שלנו gy זה 1, אז קיבלנו את הדבר הזה, אינטגרל של 1 זה y, אז יוצא לנו פה e במינוס y, זה הגורם אינטגרציה. מה זה גורם אינטגרציה? גורם אינטגרציה זה משהו שאנחנו מכפילים את המשוואה שלנו, המשוואה הופכת להיות מדויקת. אז אכן, זה היה המצב שלנו, אנחנו עכשיו מכפילים את זה ב-e במינוס y בכל המשוואה, ואני טוען שהמשוואה הזאת היא מדויקת. בואו נראה עוד הפעם, זה p, זה q, בואו נראה שבאמת p לפי y שווה q לפי x, אז כשאני גוזר את הדבר הזה לפי y אני מקבל, בגלל שיש נגזרת פנימית מינוס 1, e במינוס y, כשאני גוזר את הדבר הזה לפי x, אז זה 0, אז יוצא לי גם e במינוס y, מעולה, היא אכן משוואה מדויקת, ועכשיו לפתרון של משוואה מדויקת. בפתרון של משוואה מדויקת אנחנו צריכים למצוא פונקציית פוטנציאל, שפונקציית פוטנציאל זה מעין פונקציה קדומה שבשתי משתנים, שמה שזה אומר שהנגזרת שלה לפי x צריכה להיות שווה ל-p, והנגזרת שלה לפי y צריכה להיות שווה ל-q. הפתרון בסוף של המשוואה יהיה הפוטנציאל שווה לאיזשהו קבוע c. אז כל הדברים שאמרתי פה, בוא בעזרת שתי המשוואות האלה נמצא את הפוטנציאל שלנו. השאלה היא מה יותר קל לי לעשות, כי כרגע אין לי פוטנציאל, אז אני צריך לעשות פעולה של אינטגרל. מה יותר נוח לי לעשות? אינטגרל לפי x במשוואה הראשונה, או אינטגרל לפי y במשוואה השנייה? כמובן שאינטגרל לפי x במשוואה הראשונה, אז זה מה שנעשה. האינטגרל של מינוס e במינוס y לפי x זה, כיוון שזה קבוע, y שאני עושה אינטגרל לפי x זה מינוס e במינוס y כפול x, כי זה קבוע פה. ועוד קבוע, בגלל שאני עושה אינטגרל לפי x, הקבוע יכול להיות תלוי ב-y. כשאני עושה אינטגרל לפי x, y הוא קבוע. אז זה מה שאנחנו מקבלים בפוטנציאל, כמעט מצאנו אותו, חוץ מטה קבוע הזה. אחרי שהשתמשנו במשוואה הראשונה בצורה הפוכה, אנחנו הולכים למשוואה השנייה, ועושים בדיוק את מה שכתוב. זה אומר, אנחנו הולכים לגזור לפי y את הפוטנציאל שלנו, ולהשוות את זה ל-q. ל-q שכתוב פה. אז בואו נגזור לפי y, פה זה יוצא e במינוס y כפול x, x הוא קבוע, אני מזכיר לכם, הנגזרת פנימית היא מינוס 1, אז זה e במינוס y כפול x, ועוד k תג y. את זה אנחנו נשווה ל- q, פתחתי פה את הסוגריים של שנראה שדברים מצטמצמים, אם הם לא מצטמצמים יש לנו טעות, אבל הצטמצמו לנו דברים, נשאר לנו ש-k tag y שווה e במינוס y כפול סינוס y, זה משהו שהוא פתיר, אבל לא הכי קל, אז בואו נעשה את האינטגרל פה ובאמת נמצא את זה, זה לא הכי פשוט, זה מה שנקרא אינטגרציה בחלקים הקבוצה השלישית, אני אזכיר איך עושים אותה, ברגע שיש לי e בחזקת ax ועוד b כפול סינוס cx ועוד d, זה אינטגרציה בחלקים, קבוצה שלישית. בואו אני אזכיר איך עושים אותה, נמצא אותה, ודי נסיים את התרגיל, כי אז יהיה לנו את הפוטנציאל. כי אנחנו נמצא את הקבוע שלנו. אז טוב, בואו אני אזכיר את הקבוצה השלישית איך עושים, זה
תגעת זה בחלקים, בוא נעשה את זה בשיטת DI, D לדיפרנציאל, I לאינטגרל, אני צריך, בקבוצה השלישית לא משנה את מי אני בוחר באיזה עמודה, אני אבחר בעדי את סינוס Y, אבל אפשר היה לבחור גם הפוך. וב-D זה דיפרנציאל, אני גוזר. אז אני גוזר, קוסינוס Y, אני מזהה שקוסינוס Y זה מינוס סינוס Y, ברגע שאני מזהה חזרה, אני יוצר, הולך לאינטגרל, זה E במינוס Y, עושה לו אינטגרל, זה E במינוס Y חלקי מינוס 1 או מינוס E במינוס Y, עוד אינטגרל זה E במינוס Y, אני רואה שבשורה השלישית באמת יש לי חזרה עד כדי קבוע, קבוע מינוס 1 של השורה הראשונה, אני יוצר, זה מה שקורה בקבוצה השלישית. בעמודה הראשונה אני שם סימנים, פלוס, מינוס, פלוס, ואז התשובה היא כזאת, אני עושה אלכסונים, מהמקום הראשון לשני, מהמקום השני לשלישי, ובשורה שחוזרת על עצמה אני עושה את האינטגרל. יפה, אז יוצא לי עם הסימנים פה, פלוס כפול מינוס זה מינוס, אז זה מינוס סינוס y, e במינוס y, מינוס קוסינוס y, e במינוס y, ומינוס האינטגרל של סינוס y כפול e במינוס y. יפה, נראה כאילו לא עזר לי כלום האינטגרל של המחלקים, חזרתי לאותו אינטגרל מסובך שהיה לי. אבל, תזכרו שיש לנו שוויון לפי השיטה הזאת בין האינטגרל לבין השורה שהגענו אליה. יש פה שוויון. לכן, אם אני אעביר את מה שאני רוצה למצוא מאגף ימין לאגף שמאל, אני מקבל פעמיים e במינוס, האינטגרל של e במינוס y סינוס y dy, שהאינטגרל הזה זה מה שאני מחפש, ושהוא שווה לחלקים האלה למינוס סינוס y e במינוס y, מינוס קוסינוס y e במינוס y. אבל מה שאני מחפש זה רק את האינטגרל, אז תחלקו בשתיים, הנה מצאנו אותו, תמיד ועוד קבוע, אבל הנה מצאנו אותו, זה האינטגרל שלנו. עכשיו, אז בקבוצה השלישית צריך להגיע לשורה שאנחנו חוזרים על עצמה, לעשות לפי ההוראות שנתתי ב-DI את החישובים, ואז להעביר אגף ולבודד את האינטגרל שאנחנו צריכים. מעולה, אז זה הקבוע שלנו, אני מציב אותו פה באינטגרל, בפוטנציאל, סליחה, מציב אותו פה בפוטנציאל, זה הפוטנציאל שלנו, התשובה הסופית היא, הפוטנציאל שווה C. אז פשוט תשבו את התוצאה כאן ל-C, וזה רבותיי, פותר לנו את התרגיל. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.